אנחנו נעבור לדוברת הבאה, דוקטור גלי דרוקר ברעם, שחוקרת תרבות יידיש מודרנית, היא משתלמת פוסט-דוקטורט בחוג להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות, ומחקרה עוסק בהיבטים לאומיים של תרבות יידיש ובמגעים בין ספרות יידיש לספרות העברית בתרבות הישראלית. ספרה אני הפרחה, סיפורת יידיש בישראל 1948-1967, עתיד לראות אור בקרוב בהוצאת יד בן צבי, והמחקר הנוכחי עוסק בפרקטיקות של הקמת בית בקרב דוברי יידיש במחנות העקורים בגרמניה. והיא תדבר היום על קולו של מעפיל, Dimension von Exodus 1947 ליצחק פרלוב. קודם כל תודה רבה לעדיה, זוהי זכות עבורי להיות חלק מקהילת הלומדים כאן באוניברסיטה, אני רוצה להודות על כך למערך האקדמי שלי, פרופסור גיא מירון. במאמרה אקסודוס, המקרה הפרטי והמשמעות הכללית, אביבה חלמיש הצביע על הסוגיה המרכזית שעולה מן המחקר על אודות אקסודוס ועל תופעת ההפלה בכלל. ואני מצטטת, חסרונם הבולט כמעט של המעפילים במה שנכתב על ההפלה בכלל ועל אקסודוס בפרט. מוזכר האויב, הבריטים, מוזכרים כוחות בינלאומיים, צרפת, אמריקה, האום, מוזכרים והרבה הישוב בארץ ופועלם של בניו במפעל ההפלה, אנשי המוסד וחברי הפלמ"ח, ואילו המעפילים או שאינם מוזכרים כלל או שהם אנונימיים. ההיסטוריוגרפיה של אקסודוס ושל ההפלה מציירת איפה לדברי חלמיש מציאות של ההפלה נטולת מעפילים, והיא מעלה מספר סיבות לכך. הסיבה המרכזית היא שההיסטוריה של ההפלה ואקסודוס בתוכה נכתבה על ידי מחולליה, חברי תנועת השחרור הלאומי, שיצרו לעצמם מיתוס לאומי בשפתם, ולכן אך מתבקש הדבר שיבליט את חלקם ואת חלקו של הישוב במאבק נגד הבריטי ובניצחון המיוחל. אולם, כפי שחלמיש הראתה במחקריה, אחד המאפיינים הייחודיים של מקרה אקסודוס הוא השתתפותם הפעילה של המעפילים בניצחון ההיסטורי ובגיבוש המיתוס הלאומי. לכן היעדר קולם של המעפילים מההיסטוריוגרפיה של אקסודוס ושל ההפלה רועם במיוחד. בהרצאתי היום אני אנסה ככה להחזיר את המעפילים לתוך ההיסטוריה ולהשמיע את קולם. ואני אבקש לטעון שמקורות על האקסודוס נכתבו לא רק בעברית, אלא גם ביידיש, על ידי המעפילים עצמם. אגב, היו אלה מקורות ציוניים לאלה, ציוניים מאוד. אלא שהייתה זאת ציונות אחרת ממה שאנחנו רגילים להכיר ולחשוב, ולו למשל בפרט בזכות הנושא אחד, למשל שהציונות שלהם לא חשבה שהגלות היא מנוגדת לארץ ישראל. הם ראו למשל, כדי להיות יהודי אתה יכולת לדבר יידיש ויכולת להיות ציוני טוב, אם אתה אוהב יידיש, אתה לא היית חייב לגדוע את הקשר שלך עם הגולה ועם התרבות המודרנית. להפך, התרבות יידיש מודרנית היא זו שהביאה והאירה בהם את התודעה הלאומית. אני אציג בפניכם מקור מרתק שנכתב על ידי אחד מאותם 4,500 מעפילי אקסודוס, ששמו הסופר יצחק פרלוב. הרומן Dimension von Exodus 1947, יציאת אירופה תשז, הנה הוא פה לפניכם, ראה אור בבואנוס איירס בשנת 1949, חודשים מספר לאחר שאחרוני המעפילים הגיעו לישראל. זוהי הפעם הראשונה שאני זוכה להציג את הרומן המרתק הזה בפני קהל, ואני מאוד מודה למארגנים על הזכות לעשות את זה. לאחר שאציג בפניכם בקצרה את הסופר ומעט יותר בהרחבה את תוכן הרומן, אשמח שנחשוב ביחד על כמה מההבדלים הבולטים בין קולו של המעפיל ובין קול הממסד, ועל תרומתו להבנתנו את התהוותם של מיתוסים לאומיים ואת תפקידם. אם כן, יצחק פרלוב נולד בביאליק פודולסק, מחוז לובלין, בשנת 1911. הוא התייתם בגיל 7, ומאז נדד במקומות יישוב שונים. בשנות מלחמת העולם הראשונה הוא חי במינסק, ואחרי הגיע לוורשה, בחי עד הכיבוש הנאצי. הוא קיבל חינוך מסורתי, ואחר כך למד בגימנסיה בוורשה. את דרכו הספרותית הוא החל לפני גיל 20 בכתיבת שירה, אותה הוא פרסם בעיתונות יידיש, זה דבר שמאפיין הרבה מכותבי הפרוזה ביידיש, שהם התחילו בשירה ואחר כך עברו לפרוזה. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה נמלט לברית המועצות עם אשתו, שחקנית התיאטרון יידיש לולה פולמן,
הם נדדו, יצרו יחד והופיעו ברחבי ברית המועצות. לאחר השחרור הם שבו כרפטריאנטים ללודג', משם עברו למחנות הקורים בגרמניה, וגם שם הופיעו בפני שארית הפלטה. בשנת 1947 הם עלו על אקסודוס, ובשנת 1949 הגיעו לישראל. הם יושבו ברוב הנטוש של יפו, ג'בליה, גבעת עלייה, אחר כך הוא כתב רומן מרתק בשם הזה, ג'בליה, ומשם עברו לתל אביב. כאן נולד בנם בן עמי, ופרלוב המשיך לכתוב ביידיש ולפרסם. בשנת 1961 עזבו פרלוב ופולמן את ישראל והתיישבו בניו יורק. פולמן נפטרה שם בשנת 79, ופרלוב מיד אחריה בשנת 80. יצחק פרלוב נחשב לסופר פופולרי בקרב קוראי יידיש בני הזמן, אשר יצירתו פונה למכנה משותף רחב של קוראי יידיש, ועובדה זו חשובה מאוד מאוד לענייננו. למרות שלא היה סופר אליטיסטי, הוא זכה לתמיכה מצד הממסד של עולם תרבות יידיש בן הזמן, שמרכזיו היו אז בניו יורק ובבואנוס איירס. עולם תרבות יידיש לאחר 1945 היה עדיין מרובד. עדיין נוצרה בו תרבות גבוהה, אך מצומצמת, כמו בכל מקום, לצד תרבות המונים פופולרית. עדות להתקבלותו של פרלוב בקרב ציבור קוראי יידיש והממסד הרפואי, הספרותי, סליחה, ניתן לראות בכך שדימנשן פון אקסודוס נייצן זימנון פרציק נדפס כחלק מדוספוילי שאידנטום, יהדות פולין, סדרה בת 175 כרכים שראתה אור בבואנוס איירס בערכתו של מרק טורקוב, המנציחה היבטים שונים של חיי תרבות היהודים בפולין שנגדעו בשואה, ובמונחים מחשביים אפשר להגיד שהיא בעצם מנציחה את הג'נוסייד התרבותי שהשואה יצרה. מעניין לראות שהכרך הראשון ראה אור כבר בשנת 1946, Dimension von Exodus הוא כרך 54, כמו שאתם יכולים לראות פה למעלה. זאת אומרת שבתוך 3 שנים בלבד ראו אור למעלה מ-50 כרכים, וזה מעניין, תחשבו, אז לא כתבו את זה באינטרנט, לא היה להם מאבד תמלילים, כן? זה ישב בבואנוס איירס, אבל הכותבים הגיעו מכל רחבי אירופה וגם ישראל. הרומן על אקסודוס לא היה הפרסום הראשון של פרלוב על הנושא. בשנת 1948 במינכן ראה אור קובץ שיריו, אקסודוס נייצן זימון פרציק, מאסף של שירים שכתב במחנות אליהם הגיעו מעפילי אקסודוס, אמדן והיידנהיים. היצירה שחתמה את הקובץ הוא שיר שכתב פרלוב ופולמן הלחינה וביצעה, שהפך להמנון מעפילי אקסודוס. חלק מהשירים האלה התפרסמו גם בגרסה היידית המאוד מעניינת של ספר המעפילים, הוא המעפילים בוך, שראה אור בפריז בשנת 1949, וכמו שאתם רואים פה, כתוב כאן גקירצטה אויס גאבה, זאת אומרת, מוישה קלחיים, שתרגם את הספר העברי, ספר המעפילים, הוא קיצר אותו, זה תקציר של אותו ספר, אבל בגלל שהוא יצא יותר מאוחר, נוסף עדכון לספר הזה, כשאני הגדלתי לכם פה, ואתם יכולים לראות, שנוסף עדכון על אקסודוס, שלא קיים במקור, ובעדכון הזה יש שם עדויות מאוד מאוד מעניינות ביידיש, ותקצירים מהעיתונות, מעיתונית יידיש, ו... יצירות של פרלוב. פרלוב היה מעיקר הסופרים שיצירתם מוזכרת שם. כמו שמעידה עליו כותרתו, הרומן Dimension von Exodus, נייצן זיבנון פרציק, מתרכז באנשים שיחלסו את ספינת המעפילים. אנשים שנלקחו מהם חייהם הפרטיים, האישיים, והם הפכו לקבוצות, לסמלים. הרומן שלפנינו מבקש אפוא לפרק את המיתוס הלאומי לחלקיו היסודיים, האנשים שמרכיבים אותו. עובדה מעניינת היא, כי כמו שהראתה, לימדה אותנו חלמיש, 60% ממעפילי אקסודוס היו חלוצים, כלומר חברי קיבוצים, חברי תנועות הנוער החלוציות, והיתר 40% היו בודדים, כלומר ניצולים מקרב שארית הפלטה במחנות העקורים בגרמניה, שלא היו מאורגנים במסגרת תנועתית. ובהם אנשים מבוגרים, נשים הרות ומשפחות עם ילדים קטנים. הרומן שלפנינו לוקח את אותם 40% ומתרכז בהם, מבחינתו אותם 40% הם 100% שיש. חברי ההגנה מוזכרים גם כן, אבל רק בשוליים, וגם חברי הקיבוצים מוזכרים רק בשוליים, וכמו שנראה, לא תמיד לטובה, שזה היבט מאוד מעניין.
הרומן מתחיל בנסיעתה של סוניה, ניצולת אושוויץ, ממחנה הקורים היידנהיים למחנה ליפהיים דרך אולם, שם עליה לטבול במקווה. זהו יום חתונתה של סוניה עם שמעון בוכבינדר, ניצול שפגשה במחנה הקורים. אנו הקוראים מתלווים לסוניה בדרכה ארוכה ומתוודעים לבדידותה העמוקה כניצולה יחידה ממשפחתה. לאבלה עמוק על אובדניה, ובהם גם אהובה לא עמדה להינשא ערב המלחמה. לקשייה לחוש רגש של אהבה כלפי חתנה המיועד, או שמחה והתרגשות ביום חתונתם. דרכה אנו מתוודעים גם לקשייו של שמעון, חתנה המבוגר ממנה בכעשור, שאיבד את אשתו ושניים ילדיו במלחמה, והצליח להציל רק בת אחת, רייזה, בת ה-17. אנו מתוודעים לידידיהם הקרובים של סוניה ושמעון, סוניה ושמעון, מקרי אבל, רפאל ורוחלאה ויינשטוק, בלי קשר לדן ויינשטוק. שתי בנותיהם הבוגרות ושני מחזריהם, אשר היו לסוניה ושמעון כבני משפחה. בשני פרקי האקספוזיציה, סוניה ושמעון נישאים, רייזה עוזבת את מחנה הקורים בחשאי למרבה כאבו של אביה, ומצטרפת לקיבוץ ועולה לספינת מעפילים באיטליה. סוניה הרה, חורף נוסף מגיע, גילויי שנאה מצד הסביבה הגרמנית הולכים ותוחפים, ושתי המשפחות, בוכבינדר וויינשטוק, מחפשות כל דרך לעזוב את גרמניה. רפאל ויינשטוק, היהודי המבוגר, מתואר ככלל טואר, כמנהיג קהילתי, מזרח יהודי, מזרח אירופאי מסורתי, אבל ישן חדש, מין מיזוג של משה והרצל. דבריו חותמים את שני פרקי האקספוזיציה כאשר הוא אומר, זיצן מיר הייסטס בן השחיטס ומוורטן וידר אפן חלף? נאין. אסוויט זיין מוזן אפנן פרון זווג. מיר מוזן הרויס פונדנן. מהייסט וורטן ביז פרילינג ואין מיר ביז פרילינג וורטן. און אויב פרילינג וט נישט קומן די שואה דארף מן אליין נאמן דם ונדר שטקן אין הנט ונזיך לוזן צום ים. הרויס פון עמלק לנד, יציאת אירופה. יציאת אירופה זאת אומרת בעברית. מה, נשב בין השחיטות לחכות לחלף? לא, מוכרחה להיפתח עבורנו דרך. אנחנו מוכרחים לצאת מכאן, מורים לנו לחכות לאביב, נחכה עד לאביב. ואם באביב לא תגיע הישועה, ניקח בעצמנו את מקל הנדודים ביד ונגיע לים. עלינו לצאת מארץ עמלק, יציאת אירופה. מה מעניין בציטוט הזה שמופיע ממש בהתחלה? מעניין שיציאת אירופה לא מתוארת ברומן רק כשם אוניית מעפילים מסוימת. יציאת אירופה הינה בראש ובראשונה המיתוס ששב ומתגלגל מהמקרא אל בני ישראל המודרניים, כלומר לשארית הפלטה, והוא קודם לספינה. הוא קודם לה בסדר ההופעה בטקסט וכמובן בחשיבות, והיוזמה לצאת את אירופה לא מתוארת כאן כאילו היא נעשתה, הגיעה מלמעלה מצד המוסדות הציוניים, אלא מלמטה, מצד יושבי מחנות העקורים עצמם. אביבה הזכירה מקודם שאחד הדברים שמייחדים את אקסודוס זה המעורבות שנדרשה מהמעפילים עצמם, אבל המעורבות שלהם היא לא רק נדרשה במישור הפונקציונלי המעשי, הנוכחות של בני ישראל נמצאת כבר בשם, באקסודוס, יציאת מצרים, אז אם יש יציאת מצרים אז יש בני ישראל, יש בני ישראל. ובני ישראל הם אותם האנשים, האנשים שבו מבקש הרומן הזה להתרכז. הרומן הזה מכיל 32 פרקים שנפרסים על יריעה של 422 עמודים. וזה מבנה היצירה. אביבה דיברה על דרמה בשלוש מערכות. אז אם אביבה דיברה על שלוש מערכות, אז אנחנו נדבר על שש מערכות. הרומן הזה מחולק לשישה חלקים מרכזיים, ואם אביבה דיברה על שלושה חוטים של יצירה, אז אנחנו נדבר על יותר חוטים של יצירה. אז אצל אביבה, סליחה שאני נותנת לך את התפקיד הזה, אבל את תהיי כאילו, את תהיי בתפקיד הקול של הממסד, בסדר? את תהיי קול הממסד, ואנחנו נהיה קולו של המעפיל. אז לפי הסיפור, הנרטיב של הממסד, אז הממסד מתחיל, אז הדרמה מתחילה איפה? בוא נראה אם הקשבתם. בסט. בסט. בסט, נכון? בסט וביציאה וההפלגה, נכון? אצלנו, באונזידן, הסיפור נראה אחרת.
אצלנו הסיפור מתחיל מסוניה. סוניה ממחנה היידנהיים, ואז אנחנו מתוודים, אמרנו, לכל השאר הקורים. וסוניה היא לא רק סוניה כמובן, מה היא? סוניה היא אישה שהולכת להירות, אישה שהולכת למקווה. ובאופן אופייני ליצירתו של פרלוב מהשנים האלה, הבסיס של הבית הלאומי הוא קודם כל הבית הפרטי. ויסודו של הבית הפרטי הוא האישה. המתאמצת והוא מתעקשת על תורת המשפחה, וזה אתוס שרווח בספרות היהודית המודרנית, כמובן בתרבות היהודית בכלל, אבל גם בגלגול המודרני שלה. ואנחנו, מי שמכיר את היצירות של יהודה עמד פרץ, וגם אצל אגנון זה מופיע, המיתוס הזה של האישה היהודיה שמתאמצת ובשלג הולכת כדי לקיים את מצוות הטבילה במקווה. וזו ההתחלה. אחר כך, החלק השני של הדרמה, באמת עוברת לספינה, לתולדותיה, להכנתה, לנסיעת העקורים, עזיבת גרמניה וכו' וכו', כמו שאנחנו מכירים. אבל רק לאחר המפגש עם העקורים במחנות גרמניה, הקורא נפגש עם הספינה. וגם כאן מעניין לראות את סדר הופעת הדמויות. תחילה מופיעה, מתוארת הספינה, ויש פה איזשהו, ומתארים את ההיסטוריה שלה מ-1928, מאז שהייתה ספינת נהרות וכו', ואת כל הגלגולים שלה. אחר כך אנשי המוסד ופעילי הקהילות היהודיות בארצות הברית, אנשי ההגנה, המתנדבים האמריקאים, יש שם תיאור מאוד מפורט של המתנדבים האמריקאים, היהודים והלא יהודים, ביל הבלונדיני, בני השחור, הכומר העיתונאי שנקרא כאן ג'ון גראול. מעניין להבחין כי אנשי ההגנה מתוארים באופן סכמטי ביחס לשאר הגורמים. איש ההגנה למשל מתואר סתם כמין ישראלי, קיבוצניק מהנגב, ואפילו הקפיטן של הספינה, רב החובל שאנחנו מכירים בתור אייק האגדי, זכה ברומן לשם סברלה, צבר קטן, ותואר כדוסצוונציק ירי כארץ ישראל די כבוחור, זאת אומרת בחורון ארץ ישראלי בן 20, שלא כמו בספינה ההיסטורית, סברלה ברומן תפקד הן כרב החובל והן כמפקד הספינה. הצמצום הזה גורם גם תורם גם מול לסכמטיות במתוארות הדמויות הארץ ישראליות. אין בכך חלילה כדי להקטין את חלקם של המוסד וההגנה או לזלזל בתרומתם, להפך, הטקסט רווי הערצה אליהם ובפרט לחברי ההגנה. אולם הם לא מוצגים כגורמים היחידים העומדים מאחורי הספינה. העלילה לא מתקדמת בזכותם. כך למשל, הידיעה על העלייה ההמונית מתוארת כמי שהגיע למחנה היידנהיים ממקור לא ידוע והתגלגלה בין הניצולים כשמועה ולא כפקודה שירדה עליהם מלמעלה. התארגנותם לקראת הנסיעה מתוארת גם היא באופן משפחתי וקהילתי, כמו שמשפחה מתארגנת לנסיעה ארוכה, ולא במונחים ארגוניים או צבאיים. העלילה מתרכזת בניצולים, בהתרגשותם העמוקה לנוכח הנסיעה, בהתארגנותם ובפרידתם מחבריהם למחנה שלא זכו להצטרף לנסיעה. ציון דרך משמעותי במסע מאוד מאוד עבור הניצולים הוא הרגעים של עזיבת אדמת גרמניה, כשהם נוסעים ברכבת לכיוון ורוצים לחצות את הכביש לצרפת, ולפני שהם עוזבים את גרמניה הם כולם יוצאים מהחלונות, ויש שם סצנה סוריאליסטית מקברית של שהם מתחילים לירוק ולקלל יריקות וכללות המוניות של הניצולים על אדמת גרמניה עד למעבר הגבול לצרפת. רק במחנה הגדול בצרפת מוזכרים שני שליחים מארץ ישראל, חיים הצהוב וגד השחור, אשר מנהלים את חיי המחנה ומכינים את העולים לחיים על הספינה בים. ואנחנו יודעים שגד, חבר גד, היה שם באמת של מיכה פרי. מה, כן? כן, כן. הוא היחידי שבאמת מוזכר. ההכנות המתוארות כגלגול חדש של הפעילות החברתית התוססת אשר התקיימה בקהילות היהודיות טרם המלחמה ולא כחידוש. במחנה הגדול הוטלו מגבלות חדשות על המסע, והדבר גורם להם קושי מאוד מאוד גדול, משום שהם בשום פנים באופן לא רוצים להגיע לישראל חסרי כל, חסרי כבוד, ואנחנו אולי עוד נגיע לזה. כבר עם עלייתם של הניצולים על פרזידנט ורפלד, שזה השם האמריקאי של הספינה, מתוארת הסכנה הבריטית בדמות מטוס שמצלם את המעפילים על הספינה, ובהמשחתות שמלוות אותה.
ברמן מפורטים הלחצים שהבריטים הפעילו בזירה המדינית על הספינה, אשר עיכבו את יציאתה מהנמל. מנגד, המספר יודע הכל, מפרט את התגובות צוות הספינה לקשיים האלה ואת חששותיהם. פירוט זה מייצר דרמה ומדגיש את קור רוחו של סברלה. תוכניתו הנועזת להוצאת הספינה מהנמל, על ידי הזמנת עובדי הנמל לארוחת שינה, מתוארת כמי שהצליחה הודות למתנדבים האמריקאים, אשר שחו למעגן, שחררו את העוגן, ולאחר מכן הצליחו לשחרר את המנוע מחבל שנכרח בו. התיאור המפורט של העיכובים וההתגברויות עליהם העצימה את תחושת ההצלחה הפנטסטית. גיבורנו, משפחות בוכבינדר וויינשטוק, הכירו על הספינה שכנים חדשים, חלקם נחמדים יותר, חלקם נחמדים פחות. חייהם על הספינה מאופיינים בסדר מופתי ובארגון, שאת הסדר ואת הארגון על הספינה הם כן מפרגנים לשליחים מארץ ישראל, חיים וגד. גם האחות שניהלה את בית החולים באונייה זכתה לתיאור מיוחד, אבל למרות זאת גם היא זכתה לתיאור סכמטי. קראו לה מיסיס סברה, למרות שאנחנו יודעים שבאמת כן הציגו אותה, היא היחידה שהציגו אותה בעצם בשם האמיתי שלה, אבל פה היא כמו סברלה, היא מיסיס סברה. הדבר הזה גם כן בא כמובן לתת את הפוקוס לאנשים עצמם ולא לאנשי ההגנה. אם מתקרב הספינה לחופי הארץ ולנוכח ספינות הבריטיות ששטו סביבה, מתוארות ההכנות המוגברות של גד והמעפילים לקרב, כיסוי הספינה ברשתות, הכנת מאגרי הנשק, במרכאות, כן, קפוסאות השימורים, תפוחי אדמה ששמענו עליהם וכו', ומתוארים גם שידורי הרדיו של בני השחור ליישוב, שזה מתואר כפרט מאוד מאוד חשוב ומשמעותי עבור הניצולים. בשידור הראשון נודע למעפילים לראשונה על שם האונייה. ומיד לאחריו, ומחוץ למים הטריטוריאליים של ישראל, הספינות הבריטיות העירו את אקסודוס באלומה מסנברת, וכך החל הקרב. זה מאוד מעניין לראות כמה שהמיתוס משלב בתוכו פרטים אמיתיים, פרטים היסטוריים מדויקים. הקרב מתואר מנקודת מבטם של אמהות ואבות חדשים, ניצולי שואה, שאיבדו את ילדיהם הרכים במאומה. עכשיו, הם לא סתם הורים הורים מיסטריים, כן? הם הורים שהקימו משפחות חדשות, והחרדה של ההורים האלה על הילדים שלהם היא מתוארת בצורה מאוד מאוד עזה. הם מחפשים אחריהם בדאגה ממש פראית, באותם מנסים להתגבר על ידי הגז המדמיע שהושלך לספינה. תוארו גם הצעירים שלחמו תחת פיקודו של גד, נפילתו בקרב של ביל הבלונדיני, מאמציהם של סברלה ואנשיו להציל את חדר ההגאים, ונפילתם של נער אחד מאחד הקיבוצים ושל מעפיל, ששניהם צוימו בשמותיהם, צבי יעקובוביץ' ומרדכי בומשטיין. איך? בומשטיין. זה הוא מופיע בומשטיין. לאחר קרב של שעתיים, ככה זה ברומן, ברומן זה היה שעתיים, ושלושה הרוגים, סברלה החליט שלא להמשיך את ההפלגה לתל אביב, וספג ביקורת מאנשיו שביקשו להמשיך בכל מחיר. מתואר שם איזשהו מאבק פנימי בין סברלה לאנשי הצוות. לדעתו של סברלה הצטרפה גם האחות מיסיס סברה, שגם היא תוארה בצורה מאוד מאוד, בצבעים מאוד חיוביים. אחר כך מגיעים שלושה פרקים שקראתי להם על תיבת נוח לאחר המבול, כי ככה זה מתואר, של מין שקט שאחרי הסערה, ושלושת הפרקים האלה הם פרקים של מעבר בין השלב שבו המעפילים הונהגו על ידי ההגנה, ובין החלק השני של הרומן, שבו אנשי ההגנה והשליחים יורדים מהבמה ונותרים עליה רק המעפילים בעצמם. אם סוניה ניצבה בראש החלק הראשון ובישרה על התחלה חדשה, הרי שאתה, שימון, הוא זה שניצב בתחילת חלקו השני של הרומן, עם רגשות חדשים ולא מוסברים של תקווה ועידוד. זאת בשעה שדווקא כמעט הכל סביבו מתפרק, רפאל ויינשטוק מאבד את אמונתו באלוהים, משפחתו מתפוררת, ציבור המעפילים שנותר לבדו ללא מלווים, מפקדים ומדריכים, החל לפרוק עול, לפשוט על מצבורי המזון, לבזוז ולזלול ללא מעצורים. אולם, ואז קורה התהליך המאוד מעניין, שהקור המצרף של החברה, הנה נוצרת החברה,
החברה עצמה מתחילה להגיב לגילויים האלה, ועד מהרה היא מצמיחה מנהיגות, והחברה עצמה מתחילה להפעיל אמצעים כדי להשיב את החוק והסדר על כנם ולהכיל ערכים. בהגיע הספינה לחיפה מתוארת זעקת כאבם העמוק והמתמשך של הניצולים המעפילים שלא מורשים להגיע למנוחתם. מתואר מפגשם המתסכל עם העיתונאים, צלמים ונציגי האום שלא מבינים את זעקת כאבם, שלא יכולים להעבירה בהקלטה או בצילום לציבור קוראיהם. הם שומעים קריאות בעברית לרדת ולעבור לספינות שיובילו אותם לקפריסין. מלומדי ניסיון מר הם סבורים שזוהי תחבולה מצד האנגלים. אנשי ההגנה נעלמו והציבור נחלק בשאלה אם לרדת מהספינה או לא. החולים והפצועים יורדים בהסכמה והשאר מתנגד באופן פסיבי להורדה, והם אומרים ומתארים כמה שהפינוי נמשך 12 שעות. החלק הבא של החלק השני של הרומן הוא מאוד מאוד מעניין, והוא אחד התרומות של הרומן הזה, אני חושבת, למה שאנחנו יודעים, משום כמו שאמרתי מקודם, ברומן לפחות, אנשי ההגנה נעלמים, השליחים מארץ ישראל נעלמים, ונותרת רק החברה, והיא מתחילה להתבשל בתוכה. החלק הזה מתרכז בקהילת המעפילים ובתהליכים הפנימיים החברתיים שהיא עוברת עם היסודות המרכיבים אותה. זהו מעין חשבון נפש קולקטיבי שמעניק למיתוס של אקסודוס זוויות חדשות, לפחות עבורי, ונקודות חדשות למחשבה. ההשוואה בין הנאצים לבריטים, כי יש שם פרק שנקרא על אושוויץ הצפה, מתואר המעבר של הניצולים לספינות הגירוש, והגיבורים שלנו, משפחות ויינשטוק ובוכבינדר, עולים על ספינה שיותר מאוחר הם ואנחנו הקוראים, נבין שמדובר על רינימיד פארק. ומה שקורה בפרקים האלה, מתוארים בהם צמיחת ההנהגה העצמית ושביתות הרעה וקור המצרף, המשמעת הקולקטיבית, השהייה בנמל דבוק, הכל מתואר כתהליכים שנוצרו מלמטה על ידי האנשים עצמם. פה ושם מוזכרים חברי ההגנה, למשל הם מוזכרים בנמל דבוק, הם עולים לספינה, הם מעבירים פתקים פה ושם, אבל הם כמעט לא נמצאים ככוח מקדם בעלילה. כשהם נמצאים בנמל, הם אומרים, מופיע המשפט הבא שהוא כאילו שהוא נאמר, שהוא מתואר על ידי ההנהגה שצמחה ברינימיד פארק. מה הם אומרים? הם אומרים ככה: "Mir wollen Musen beistehen, weil zu uns sind jetzt gewend die Augen von Jesu. Zu uns sind jetzt gewend die Augen von der schärfsten Pleite in die Lagern von Deutschland und Österreich. Zu uns sind jetzt gewend die Augen von ganzen Goles Judentum. Mir müssen sein wie ein Muster. Keiner hat uns nicht bestimmt für keine Avantgarde. Keiner hat uns nicht befohlen zu sein Helden. Mir sind alle in Grestelteil, jeden von der ganzen Jahr. Mir hat keiner nicht organisiert. So hat uns keiner nicht ausgeschult und nicht zugegräht mit den pitzlichen Kindern, mit schwangeren Feuer von Kämpfen." מקודם שאלה, אביבה שאלה, איך זה נוצר? אז יש פה איזושהי עדות לאיך זה נוצר. נהיה מוכרחים לעמוד בכך, משום שאלינו נשואות כעת עיני היישוב, אלינו נשואות עתה עיני שארית הפליטה במחנות בגרמניה ובאוסטריה, אלינו נשואות עתה עיני יהודי הגלות כולה. אנו מוכרחים לשמש דוגמה. איש אותנו לא בחר להוביל את המחנה, איש לא פקד עלינו להפוך לגיבורים. כולנו ברובנו יהודים רגילים. איש לא ארגן אותנו, איש לא אימן אותנו ולא הכין אותנו לקרבות עם ילדים קטנים ונשים הרות. זאת אומרת, זה צמח מלמטה, זה צמח מבפנים, יש
תיאורים מאוד מעניינים של הנושא הזה של, של איך זה שהם ידעו לא לרדת, כן? לא נרד, לא לרדת. הם מתארים שברגע שהם נכנסו לנמל, אז הם ראו את הספינות, זאת אומרת, הספינות התקרבו זו לזו, ופעם ראשונה שהם ראו את הספינות, ואז גם הם רואים את השמות של הספינות הגירוש, והם צועקים אחד לשני, לא לרדת, לא לרדת. ככה זה מתואר ברומן. והם מתארים שהבריטים הבינו, הם שמעו שהם צועקים זה לזה, לא לרדת, לא לרדת, ואז הם התחילו להפעיל את הסירנות. אבל המסר כבר עבר, ואז הם התחילו ממש כמו פעם שאחד היה עומד, כמו הטכניקה היהודית של להעביר את המסר של סוף החודש, של העדות של סוף החודש, ככה הם העבירו את המסר הזה של לא לרדת, לא לרדת. אני לצערי הרב לא יכולה לפרט, כאילו לשתף אתכם בכל הרומן המרתק הזה. מה? תקראו אותו. מה שמעניין לראות מה קורה במחנות פפנדורף ואמדן, כבר בשלושת השבועות בנמל דיבוק וכו' וכו', מה שקורה זה שהחברה מתחילה להיות, להתרבד, מתחילים להיווצר בה רבדים שונים, מתחילה להיווצר אליטה. האליטה הזאת נגזרת לפי התיאור ברומן, היא נוצרת בצורה קצת פרוזאית, פשוט יש מיקום יותר טוב בתוך הספינה, ומי שזכה בטעות במקרה, במקום היותר טוב בספינה, הוא נהיה לפחות בעיני עצמו האליטה השלטת, וגם הציבור התחיל להתייחס אליו בהתחלה באירוניה, ואחר כך כאילו ובציניות, ואחר כך הם התחילו להאמין לעצמם. יש שם גם קיבוץ אחד, שמתחיל להרגיש את עצמו את האליטה, ויש שם המנהיג של אותו קיבוץ, זה יושקה, מתחיל באלימות, הוא מתואר בצורה מאוד מאוד שלילית, שהוא משליט את כוחו בסחיטות באיומים, וכל עוד יש להם, כל עוד הם נמצאים על הספינות, ויש להם אויב משותף, ויש להם מטרה משותפת, אז יש איזושהי סולידריות בין האליטה לבין ההמון, ועל ברגע שהם יורדים במחנות פפנדורף ואמדן, הסולידריות הזאת מתפרקת. והסולידריות הזאת מתפרקת בצורה מאוד מאוד מכוערת, והם מתוארים מצב, נאמר ממש ברומן, שהקיבוץ הופך לבודדים, והבודדים הופכים לקולקטיב. זאת אומרת, הקיבוץ מאבד את הסולידריות החברתית עם עם ישראל, כאילו עם כל השאר, ומתחיל לדאוג לעצמו, הוא משתלט על כל המקורות כוח שיש, על האוכל, על הבגדים, על הסרטיפיקטים, על הקשר עם ההגנה, וככה הוא משליט את שלטונו על הכלל, והכלל כמובן הוא שבוי בידיהם, וזה לא נגמר טוב, זאת אומרת, זה אין איזשהו happy end לסיפור הזה. הפרק האחרון של הרומן הוא מתואר, זאת אומרת, דרמה בשש מערכות, אז המערכה האחרונה פה בשביל הניצולים זה הכרזת המדינה. זה הכרזת המדינה שמתוארת בצורה מאוד מרגשת, דרמטית, פתטית, סנטימנטלית, והסנטימנטליות פה היא לא, היא חלק מהעניין, כי אנחנו רואים שיש פה נטייה מאוד מאוד פופוליסטי, זאת אומרת, יש פה עמדה, טוב, אני עכשיו כבר הולכת לסיכום, מה אנחנו לומדים, מה הרומן הזה מלמד אותנו? הרומן הזה מלמד אותנו כמה דברים. קודם כל, כמו שאמרתי בהתחלה, הבית הקולקטיבי הוא הרחבה של הבית הפרטי. הוא יצמח ויסגשג אם ישרו בין חבריו, כמו במשפחה, רגשי אמפתיה וערבות הדדית. צלם אנוש וחיים אנושיים אפשריים רק במסגרת לאומית, תכליתה של מדינת הלאום היא הקניית ביטחון אישי וכבוד אישי. הרעיון הלאומי עושה שימוש ברטוריקה ובמיתולוגיה של העם, אולם הוא נוצר על ידי האליטות ובשירותן.
ומאוד מעניין לראות פה את ההיבטים האלה של אליטיזם מול פופוליזם בתוך הרעיון הלאומי, בתוך הרעיון הלאומי היהודי. התנועה, נשאל, כאילו דיברת מקודם על, שאלת את השאלה על מה הסיבה שהמיתוס הזה של אקסודוס כל כך הצליח וכל כך חלחל. התנועה הלאומית הציונות צמחה ופעלה במזרח אירופה, אולם מקרה אקסודוס אינו היחיד שבו לעם, ובמקרה שלפנינו ליהודי מזרח אירופה, ייחדו הנהגת התנועה ומנהיגי הישוב מקום של כבוד באתוס הלאומי. לא בעליות ההמוניות ואפילו לא לאחר משפט אייכמן, ההמון היהודי לא יוחד לו מקום שכזה, תפקיד שכזה. הדבר לא מיוחד לישראל כמובן. משימתה של כל מדינת לאום היא לכאורה להפוך את ההמון לאליטה על ידי מערכת החינוך. המצב בפועל הוא כידוע שונה. Dimension von Exodus 1947 מדגים כיצד תרבות יידיש בת הזמן ראתה במקרה אקסודוס הזדמנות ליצירתו וביסוסו של מיתוס לאומי אתני פופולרי, פופוליסטי, עממי, שבו לניצולים מעפילים שהגיעו ארצה, כמו גם לקהילות היהודיות בעולם, יש חלק של כבוד בגבורה הלאומית לצד הממסד הקולט. לא במקום הממסד הקולט, אלא לצד הממסד הקולט. אחותי על החוף של יצחק שדה משנת 1945 לא הייתה עבורם גילומה אמיתי של יהדות מזרח אירופה לאחר השואה, למרות הרטוריקה המשפחתית. אלה סוניה. תודה רבה.